ישיבת מליאה מן המניין מספר 042026, היום יום שלישי 7/4/2026. טוב חברים, אפשר להתחיל? אפשר? טוב, ראשית אני מתנצל עند אירוע اللي אני חייב לעזוב. אני אפתח את הישיבה ואעביר את זה לסגן ראש המועצה הדי שימשיך לנהל הישיבה. אני מתכבד לפתוח ישיבת המליאה מן המניין מספר 422. אנחנו נקרא את סדר היום, נאשר אותו. צודק. למה אמרת 22 אני לא יודע, אבל יצא לי, מה נעשה? יצא לי انه طارق معزم عليكم صار 22 مرة. טוב, סדר היום חברים. סעיף מספר 1, השפעת חבר המליאה מר אדם זיאדי רשימת האחווה. גם היום הוא לא הגיע, אני לא יודע למה, אבל זה סעיף שאנחנו גם נדלג עליו. סעיף מספר 2, הודעות ראש רשות. 3, אישור פרוטוקול ישיבת מליאה מן המניין 3/26. אישור פרוטוקול ישיבת מליאה לא מן המניין 3/26. אישור פתיחת תבר עבודות פיתוח בית העלמין ינוח מערבי, תקציב 361,333 שקלים, מימון מלא של משרד הפנים, אחריות מהנדס מבנים במועצה. אישור פתיחת תבר שיפור מרכיבי האבטחה הבטיחות בבית ספר בעלות 72,000 שקל בהשתתפות מועצה 7,200 שקל, מימון של משרד החינוך באחריות הקב"ט. סעיף מספר 7, אישור יציאת ראש המועצה אשתקד לחו"ל. 8, אישור העברת זכויות בקרקע לחברת חשמל על שטח של 16 מטר עבור חדר שנאים, מה שנקרא חדר טרפו, במתחם 2, מגרש 602 חלקה 222 גוש 18,719, אחריות חתם. 9, אישור פתיחת תבר שיקום כבישי תשתיות מדרכות ומערכת תיעול בעלות של 336,680 שקלים, מימון מלא משרד הפנים, אחריות חתם. 10, אישור תבר חדש העסקת כוח אדם מקצועי לחיזוק מחלקת הנדסה בעלויות של 880,000 שקל לתקופה של 5 שנים, מימון מלא מנהל התכנון, זה במסגרת תוכנית החומש, גם שנגיע המנכ"ל יסביר על זה. 11, נוהל מחיקת חובות רטרואקטיבי בהמשך לישיבת המליאה מן המניין 10/25 מיום 7/10/25. אני מבקש לאשר את סדר היום, אושר פה אחד. אני אעבור על הודעות ראש הרשות ואחר כך אעביר לחברנו הדי שינהל את הישיבה. השתתפות בצער. הרשות משתתפת בצערן של המשפחות על מות יקיריהן, משפחת עבאס בג'ת על מותו של אבו שמל זיד עבאס, משפחת פרג' ינוח על מותה של ג'יהאד נופר פרג', משפחת סייף על מותו של אבו מאלק חשן סייף, יהי זכרם ברוך לעד. סעיף 2, מצב החירום. מצב החירום נמשך לצערנו, לא נחזיר את הילדים למוסדות החינוך כל עוד לא חל שינוי במצב העורף. פה אני הכנתי את הדף של הודעות ראש הרשות אתמול, אבל בינתיים היום היה סוג של שינוי. נכון שזה לא נוגע אלנף ינוח-ג'ת כי אנחנו נמצאים במדרג הכתום ולא הצהוב, אבל בכל זאת אני מתכוון יום חמישי אחרי הערכת מצב שתהיה לנו עם המחוז ב-12, אחרי זה אנחנו נזמין הערכת מצב, שאני אזמין גם את המנהלים וגם את כל מי שנוגע לדבר, נדון בעניין גם באופן החזרה וניקח החלטה משותפת. נכון לעכשיו עד יום ראשון הסטטוס הזה נשמר, זאת אומרת מי שחוזר מהילדים מחר וילמד בלמידה מרחוק. רוצה לעדכן באירוע של המצנח שהיה שבת שעברה. א', אני מודה לתושב הכפר עלי חבקה על הערנות והדיווח. עלי במקרה נכח שם, ראה את המצנח,
צילם וגם דיווח לנו והתקשר למשטרה, הודיע, וככה עשה כמו שכל אזרח טוב צריך לעשות ברגע שרואים איום או משהו לא תקין. אז אני מודה בשם כולכם. בגדול האירוע עצמו המצנח נאסף על ידי צוות של חיל אוויר ונלקח, ובזה נגמר אירוע ענק. בהזדמנות זאת תודתי לתושבים על הסיוע וההקשבה להוראות פיקוד העורף והמועצה. תודה לצוות הכוננות המשטרתית ובראשם הקב"ט זהרן. תודה למשטרת ישראל ולצה"ל על הסיוע בחיפושים. בסיום האירוע בוצע תחקיר פנימי של המועצה בראשות מנכ"ל המועצה. נרשמו הערות והפקת לקחים מבחינת התנהגות וניהול אירועים מסוג הזה. בעניין כוח האדם והנהלה, הנהלת המועצה החליטה לשפות בסכום של 2,000 שקלים לכל אחד, לכל מן קב"ט המועצה ומנהלת מכלול מידע לציבור בגין עבודתם בשעות לא שגרתיות בתקופת המלחמה. אז אני חושב הלוואי והיה אפשר לתת לכולם, לכל מי שעמל, אבל היות וזה גם מצומצם, ואגב זה לא משהו שחובה, זה משהו שנתנו פריבילגיה לראש הרשות שהוא יכול לשפות את העובדים, ובאמת הקב"ט עושה עבודת קודש, נשאר בלילה ער כמעט, הוא מלווה את הצוות כוננות שהם גם כל הלילה, תמיד יש זוג שמסייר ביישוב וזה גורם לביטחון ביישובים. וגם מנהל שהייתה צריכה להוציא הודעות לציבור ב-11 וב-12 בלילה וב-10 ואחרי, וגם לפעמים גם להכין הודעות וגם להוציא, אז גם לה מגיע, וזה אני חושב שכולכם תסכימו עם עידוד העובדים גם בשגרה וגם בחירום. כמו כן הנהלת המועצה ועד העובדים פועלים להסדרת תנאי העבודה והדירוג לכלל העובדים. נחתם חוזה פרישה עם העובד פהים ביבר, מאחלים לו בריאות והצלחה בהמשך הדרך. כמו כן אב הבית של בית ספר יסודי ב' קיים נחתם חתם פרישה מטעמי בריאות, גם לא מאחלים הצלחה ובריאות שלמה. עמד חטיב ששימש ממלא מקום אב הבית סיים תקופה אחרי שהערכנו לו 3 פעמים, כל פעם 3 חודשים, אז הוא ב-31 לשלישי הגיע לסוף פרש, גם יקבל מה שמגיע לו, גם לא מאחלים החיים שלווים עם המשפחה והרבה בריאות לכולם. בעניין זה נערך מכרז לתפקיד אב הבית, מתוך 3 מועמדים נבחר נאיל חתימה למלא את התפקיד הזה על ידי הוועדה שהתכנסה, לוועדת בחינה שהתכנסה, אז גם לא מאחלים הצלחה. מגרשים לחיילים משוחררים, חלוקת מגרשים ביאנוח ובג'ת התעכבה עד כה בשל החלטה לשיווק לבני המקום, סבסוד של 90% ממחירי הקרקע, העמסות פיתוח נוספות. סוגיית עלויות הפיתוח, לשמחתנו התקבלה החלטה במועצת רמ"י בעקבות פעילות ראש הממשלה, שר השיכון וגם פורום ראשי רשויות. אנחנו נרתמנו על זה, לא נתנו רגע דל, לא לרמ"י, לכל השרים, כל אחד שיש לו קשר, גם באופן קבוע, אני ויאסר כמעט כל יום שני היינו מתייצבים בכנסת בוועדות ורצים על מנת שהבאנו להחלטה הזאת, שלשמחתנו מועצת רמ"י החליטה את ההחלטות האלה, דבר שיאפשר לנו לשווק. אני מאמין אחרי החג משרד השיכון חתם על זה והוא עוקב, גם דיבר לפני החג, ואחרי החג הוא יכין את המכרזים, יעשה את הפרסום ויתחילו. יש שם סעיף העמסת עלויות קרקע, עלויות פיתוח. הייתה החלטה שלחייב לתושבים או לחיילים משוחררים בעלויות נוספות, הרי סבסוד לפיתוח הוא 90% עד גובה של 400,000 שקל מגרש. אנחנו מקום הררי, אבל מעבר לזה רצו להעמיס עוד כל נושא התשתיות, השואר או אישי, להוסיף אותה על היי. אנחנו גם התנגדנו, לקחו החלטה והחזירו את זה כאילו לשיקול דעת של המועצה וראש המועצה. אז אני מודיע לכם, אין בכוונתי לחייב לחיילים משוחררים בעלויות נוספות מעבר למה שהם משלמים במשרד השיכון על פיתוח. המועצה שלחה את מר עאדל סעיד להכשרת כפקח עירוני, הוא נשלח על ידי הרשות והוא ברגע שישלים הוא יעשה את העבודה הזאת
בנוסף לעבודה שלו, ללא עלויות נוספות. ככה נסגר עם העובד, והוא נשלח, מאחלים לו גם הצלחה. בעקבות עצומה של תושבי יאנוח ג'ת, בעיקר נשים, על ביטול קווים 313 ו-322, המועצה פנתה לחברת נתיבי אקספרס בדרישה לבטל את ההחלטה. הנושא הובא גם בפני שרת התחבורה. אנחנו מנסים לבטל את ההחלטה הזאת, וכן שתי הקווים האלה ימשיכו לעבוד ולתת שירות, גם פנימי בין היישובים. גם יש כאלה שנשים נוסעות לירכא לעבוד, יש כאלה שנוסעים לתפן לעבוד, אז אנחנו נעשה את הכל, מקווה שגם נצליח למנוע את רוע הגזירה. הפורום של החינוך יישובי התכנס בשבוע שעבר ודן ביישום חזון החינוך יישובי. נבחר צוות היגוי בראשות מנכ"ל המועצה ושאול. אגב, זה השגנו אותו דרך משרד החינוך, מימון מלא ממשרד החינוך. הוא נתן שילווה את ההליך מטעמנו, דבר שלא עולה למועצה, אבל הוא התחיל את ההליך הזה, הוא יודע את זה מתוך תפקידו שהוא היה שייך לרשת עמל, בינתיים הוא פרש משם, אז אנחנו הבאנו אותו, דיברתי עם איה, והיה סדרה לנו תקציב, נתנו. בנוסף יתלווה בצוות הזה מנהל מחלקת חינוך, מנהלת חינוך לא פורמלי, מנהל גיל הרך, מפקחת יישובית, נציג הורים, נציג ועד הורים יישובי, מפקחת עמל ומנהלת רווחה ביישוב. כן, נציג ועד ההורים, סליחה שאני קוטע, יהיה הילל ביסן, לפי מה שראיתי שרודי כתב. בסדר, פעם שעברה הוא לא הגיע, רודי הגיע הילל, אמרנו להם תבחרו מישהו מכם, תחזירו לנו תשובה. כל אחד שהם יסכימו עליו, לנו אין בעיה שיהיה נציג שלהם ויעשה. השנה הפורום לקח ונתן דגש על נושא האקטיביזם החברתי, לקח אותו, ליישם אותו בתוך מערכת החינוך. כל הרעיון הזה, אנחנו דיברנו על זה בעבר, ליצור רצף חינוכי ממש מגיל ילודה עד אפילו אחרי י"ב. אז אני מקווה גם שכן נצליח בכל אחד. شو سوقت كم؟ هذا انت بتبعتنا فترات אז גם החברים, מי שיש לו רעיון, מי שיש לו זה, גם מוזמן להעביר את הדברים האלה. בנושא רשת עמל, לאחר החגים צפויה חתימה על הערכת החוזה עם רשת עמל ל5 שנים נוספות. אנחנו ישבנו, הנהלת הרשות, עם רשת עמל, עם המנכ"לית והצוותים שם, וגם חייבנו אותם בתוכנית השקעה של חומש שהיא מתחילה מהשנה. הם הסכימו להשקיע 1,000,000 שקל, אנחנו משקיעים 350,000 שקל, וככה יהיה במשך 5 שנים. זה השקעה מעבר לתקציב שמקבלים ממשרד החינוך, והם לוקחים את זה. והייתה שם טעויות בהתחשבניות, אנחנו שלחנו להם, הם אמורים גם להחזיר לנו כסף שקיבלו בטעות, אז אנחנו גם על זה. נושא מכרזים, לאחר הליך מכרזי, מכרז שילוט ופרסום דיגיטלי, זכה הקבלן ראאד סעד בעלות של כ-260,000 שקל. הוא היה מציע אחד, וחייבנו תוך חודשיים מיום חתימת החוזה שהפרויקט הזה יהיה גמור. בפרויקט הזה מתוכנן להניח 3 מסכים גדולים לפרסום, אחד אול ג'ת, אחד באמצע עון, ואחד אול ינוח. גם אנחנו הוספנו לזה עוד מסך אחד בעלות של כ-60,000 שקל ממקום אחר של מימון מתוכנית אחרת. אז אנחנו ברגע שזה יושלם, אנחנו את הכסף הזה נשלים את העבודה. גם היה מכרז תשתיות אינטרנט למרכז קהילתי, זכה ראאד סעד, המחיר הוא היה קצת גבוה, ביקשנו לנהל משא ומתן עם ראאד, והוא הסכים לתת הנחה של 8%, אז גם בנושא הזה אנחנו מכינים חוזה, חותמים על זה ויוצאים לעבודה.
אתר המועצה. אנחנו עכשיו מתחילים עבודות שדרוג האתר האינטרנט של המועצה, העלאת תכנים חדשים, אז כל חבר מליאה שיש לו רעיון, יש לו משהו, הוא מוזמן להעביר באמצעות מנכ"ל רעיונות, וגם כל חבר מליאה שהוא רוצה להביא תוכן מסוים גם לזה, הוא מוזמן להביא, לתת לפועד, וגם הוא ידאג לפרסם את זה אחרי שיקבל את האישור שלנו כהנהלה. לגבי מועדי החופשים, בשל ריבוי החגים וימי חופשה, יום הזיכרון, יום העצמאות, יום בחירה, 2 סופי שבוע באמצע ועוד 4 ימי חג נביא שועייב ועוד 2 ימי בחירה בהסכם קיבוצי ממלחמה שעברה. אנחנו יוצאים כרשות ב-21 לחודש, מתחילים חופש וחוזרים ב3 לחמישי יום ראשון. כל זה נפל 2 שבת באמצע, אז הוא הפך את זה ל10 ימים, יש 4 ימי חג, יש יום זיכרון, יום עצמאות, יום בחירה של העובדים שבחרו שזה יהיה ביום חמישי, ועוד 2 ימי חופש שהעובדים חייבו אותם לתרום אותם בשביל המלחמה, אבל הרשות חייבת לשפות אותם, לכן הם מקבלים ימי חופש, 2 ימי חופש ומקבלים על זה, בחרו שזה יהיה ביחד, ואנחנו נפעל במתכונת חירום. במקרה הזה אם יש משהו, גם יש את הטלפונים, יש מי לפנות וכולנו נהיה זמינים. אני מאחל חג שמח לכולם, נביא שועייב, אני לא יודע אם יצא לנו, לא יצא לנו לפני זה לפגש, כי זה יהיה אחרי שחוזרים, זה יהיה ב6 לחודש, ישיבת מליאה, אני חושב, יום שלישי זה 6 לחודש, אז זה יהיה אחרי החג, שיהיה חג שמח לכולם, וגם בהזדמנות זו אני מאחל לחברנו ג'ון מועלם חג שמח, יש להם חג פסחא, אז גם לא מגיע חג שמח, מי ייתן והמלחמה תסתיים במהרה ונחזור לשגרה ולנהל חיים כמו שצריך. עכשיו פה העבירו זהרן, אנחנו גם יחד עם המשטרה הולכים לאכוף כל אלה שחונים על המדרכות, סוגרים את הכבישים, כל זה. אז בשלב ראשון זה מדביקה שכל רכב שיחנה במקום שהוא אסור לחנות יקבל זה התראה, ויהיה עליו להבין שפעם הבאה לא יהיה התראות. אנחנו תוך חודש מחלקים את זה לכל עברייני תנועה שחונים, אחרי חודש זה יתחילו לחלק דוחות וחבל. אני עדיף כדי שתהיו כמה שיותר מצביעים, לפני שאתה יוצא, חלם על המלאי, תצביע כמנתי. טוב, אני ממש במהר, אני אעשה את זה בקצרה, גם אתה יכול, סעיף 11 הוא סעיף נוהל מחיקת חובות רטרואקטיבי, בהמשך לישיבת המליאה מן המניין 10-25 שהייתה ב7 ל10, אני חושב שרוב החברים שהיו פה השתתפו בישיבה הזאת. הסעיף הזה יש המון חובות עבודים שהם רשומים ואי אפשר פשוט לגבות אותם, או שאנשים מתו או שאנשים אין להם, נעשו כל ההליכים, הוצאה לפועל, עיקולים, מה לא נעשה, ופשוט לא ניתן לגבות את זה. לכן משרד הפנים מאפשר נוהל מחיקת חובות. אני לא יכול לשער שגם ג'יהאן וגם טארק יסבירו לעניין, תסבירו את זה. אני אישית בעד, אני אצביע בעד, אז תמשיך את זה. הדי, ברשותכם אני חייב לזוז, ונקווה שיהיה כל טוב לכולם. וממש תוכה. يعطيكم العافية. مبروك. دكتور محمد بتاخد شو رايك؟ عارف؟ حضرتك. طيب خبرين بو نمشيخ بو كده نسيم كم شتر مهر. سعيف مسبار 3 الشور بده السيارة فاتك. الشور بروتوكول يشيفات مليان من المليان مسبار 3 26 היו הערות סולטן משהו? לא. אז חבר'ה להצביע באחד. אישור פרוטוקול ישיבת מליאה לא מן המניין 3/26, הערות משהו? להצביע. נמר באחד. אישור פתיחת תבר עבודות פיתוח בית עלמין ינוח מערבי, תקציב 361-333, מימון מלא של משרד הפנים. כן, מפלח. נסתכל לחברים בבקשה.
החצר של בית העלמין למטה, הדרומי ולא העליון. אנחנו יוצקים קירות ניקיון היקפיים בצד הדרומי. יש גם קיר תומך מזרחי. יש פירוק גדר קיים ובינוי, כולל התקנת גדר חדשה. מחליפים את השער הראשי, שהוא כבר לא תקין. יש לנו יציקת שבילים ורצפות באזור הצפוני, איפה שזה כבר נגיש, מעל התאים הישנים, מי שמכיר. אנחנו עושים גם מעקה מעל התאים הצפוניים, כי הם כבר נגישים מהצד המזרחי ויש גובה מעל 2 מטר, אז שמים גם מעקה. ניקוי החצר, כל החצר, כולל שכבת אספלט חדשה, כל החצר בעובר 4 סנטימטר, וצמחייה ושתילת עצים לכל האזור הצפוני, מה שנשאר בין התאים הישנים לבין הקיר. יש שם רצועה של 4-5 מטר אדמה, ואנחנו עושים שם צמחייה ועינוי, כולל עצי עינוי. שאלות משהו חבר'ה? ברגע שמכינים לפרויקט, אני מבקש בתנאי הסף שלא תקשו יותר מדי. כי אני חושב שיש פה אולי 2-3 קבלנים בכפרים שיכולים, לפי התנאי סף שאתם שמים, שיכולים לקחת את העבודות. יש עוד הרבה אנשים טובים וצריך לחלק, צריך לשים תנאי סף פחות מקשים. זה הבקשה שלי. קבלן רשום. קבלן רשום, יש רשום, אבל יש רשום שאין לו הכנסה של 2 מיליון בשנה. לא, את זה לא. אם מכניסים לתנאי הסף דברים כאלה, אין ספק כמובן, לא, שיהיה... כי אנשים מדברים ברחוב, אני שומע. מה, שרעד מקבל את כל הזה? זה סכום קטן, לא משהו. אולי גם עוסק מורשה יכול לקחת. לא, החוק מחייב אותנו בקבלנים רשומים. קבלן רשום גם לעבודות פיתוח, לא חייב גימל אחד. הוא יכול גם להשתתף. זה עבודות פיתוח. לא, הוא אומר גם עצמאי יכול, לא דווקא חברה בעם. אז גם עוסק מורשה, בסדר. עוסק מורשה גם עצמאי. זה המינימום. אנשים מדברים ואומרים שאולי מעט קבלנים שיכולים לקחת פה, ויש הרבה קבלנים בכפרים. לא צריך שאנשים... אפשר, יכולים לעשות עבודות כאלה. לדעתי, לא צריך לקשות יותר מדי בתנאי הסף. טוב. בסדר? מקובל. לפי החוק. אתה נמצא בוועדת מכרזים. איזה תנאי סף שאתה... לא, לפעמים אני נתקל במכרזים שיש בהם תנאי סף. מחזור תנאי הסף זה הכנסה מעל 1.5 מיליון. השם איתנות כלכלית לבדוק, זה באמת... זה לא בהכרח, הם מנסים לקחת, חושבים שמי שיש לו הכנסה טובה אז הוא טוב. זה אחד הדברים גם, לא בהכרח. יש אנשים שיש להם מחזור קטן והם בדרגות עולים על אנשים אחרים, בדרגות. חס וחלילה, אני לא מתכוון לפגוע באף אחד ולא, אין לי שום דבר נגד אף אחד, ואת יודעת, אני מאוד הגון בוועדת המכרזים וזה. אין לי שום טענה נגד, אבל אני שומע ברחוב, בגלל שאני בתפקיד, יושב ועדת מכרזים, אז אנשים פונים אליי, למה אני לא יכול לקחת, למה אני לא, למה? יש הרבה שאלות, אז אולי לעשות במכרזים קטנים, אם יש אפשרות, כאילו עצמאים, עוסק מורשה, אם זה לא מחייב קבלן רשום, אז אפשר. אם יש אפשרות, עבודות קטנות כאלה, אפשר. יש תנאי סף מינימליים שאי אפשר לעבור. לא, השאלה... יש תנאי סף אפשר... השאלה אם זה חובה קבלן רשום, אני לא יודע. שאלה אחרת. מי קובע את התנאי הסף? קבלן רשום. זה בונים משרדים. ואם אנחנו מבקשים מחזור כספי מסוים, זה כדי להראות את האיתנות הכלכלית והפיננסית של הקבלנים. זה לא ייתכן גם שכמועצה אנחנו ניתן עבודה של סדר גודל של 1 מיליון שקל או 2 מיליון שקל למישהו שאין לו שום ניסיון בדברים האלה. מי שיש לו מחזור של 2 מיליון שקל, זאת אומרת, הוא עשה משהו בשנתיים האחרונות. כן, זה ברור. לא, ועוד משהו. זה כל העניין. בדרך כלל... אני אחלוק עליך לא ממש, כי אתה יודע, קבלנים רשומים יכולים לקחת פרויקטים לבצע על סמך לקחתי ולהביא לך קבלות שכן ביצעתי וקיבלתי מכרזים בסכומים האלה, וזה לא נכון.
לפחות אני מסכים עם פארס, צריך סליחה, אם אפשר להוסיף איזה סעיף, להגיד, קבלן רישום בסדר, אם הוא הולך להעסיק מישהו שאולי יעסיק אנשים כאילו לתת הזדמנות שוויונית. טוב, חברים, פאיז. לא יכול פאיז. אותו, לא יכול לרשום. לא יכול לרשום סעיף. לא סעיף, לא. זה כאילו, זה לא תנאי. לא תנאי, להוסיף הערה. פאיז, קבלן לא רשום. כתנאי. חברים. הכנסה, שם אתה צודק. זהו, עכשיו דיברנו על זה יותר. ג'יהאן. טלע. תן הנחות, אף אחד לא ייתן, הם לא רוצים לעבוד. מה? كل المرات نفس الخبرة לא משנה מי. צריך לשמוע. כל הזמן אותו קבלן. אותם שמות בכל ישיבה. מה, אין אנשים אחרים? אנשים לא רוצים לקבל. טוב, יאללה, חבר'ה. זהו. אי אפשר להמשיך ככה, אבל נמשיך ככה. אינתי תחכיש. כל מה שכתוב תחכיש. في النصية تبع חברים, יאללה, בואו נחתוך, אי אפשר להמשיך לדבר על זה. מובן, פאיז, הנקודה מובנת. מפליח, ברגע שיהיה מכרז, דבר עם פאיז, תבדוק, לא יודע מה. אם אפשר לעשות משהו. חבר'ה, נא להצביע, בבקשה. לאשר. פה אחד. אישור פתיחת טב"ר, סעיף מספר 6. אישור פתיחת טב"ר שיפור מרכיבי האבטחה והבטיחות בבית ספר בעלות של 72,000 שקל, השתתפות המועצה 10%, 7,200, מימון של משרד החינוך. כן, זהרן, בבקשה. כן, אז ככה, כל שנה משרד החינוך מפרסם תקנה 17 שזה בא לעזור לבתי הספר מבחינת בטיחות. השנה הגשנו, כל שנה אנחנו מגישים כמעט 300,000 שקל, אז משרד החינוך מאשר סעיפים ספציפיים שלו. אז השנה הוא אישר להחליף את הגדר בבית ספר חטיבה, ושתי מערכות כריזה לבית ספר תיכון אחת ולבית ספר חטיבת ביניים אחת. שאלות? נא לאשר. להצביע בבקשה. נמר. פה אחד. אישור יציאת ראש המועצה אשתקד לחו"ל. כן, סולטן, תן לנו קצת הסברים בדקה, חצי דקה. שנה שעברה באפריל 25 ראש המועצה יצא בחלק מהמשלחת לפולין, למצעד החיים, אם אתם זוכרים. וישבנו ודיברנו ואישרנו את זה, והאמת לא היינו צריכים כאילו שום דבר חוץ מעדכון. אז מסתבר שאנחנו צריכים היינו לאשר את זה, בדיעבד ידענו, לאשר את זה דרך ישיבת המליאה, ולכן אנחנו מביאים את זה לאישור, זה הכל. אז חבר'ה, נא לאשר. בסדר, בואו, נא להצביע בבקשה. חבר'ה, נא לאשר בבקשה, להצביע. פה אחד. כל واحد بيرفع لي لحاله. بالتصوير البطيء. عجبتني الاسئله بتاعتك هذه اليوم بتيجي. יאללה, חבר'ה, 8. قبل ما تيجي فاتن تاخذ السيارة وروح. אישור העברת זכויות בקרקע לחברת החשמל על שטח של 16 מטר ריבוע עבור חדר שנאים מגרש 602, חלקה 292, גוש 18,719. כן, חתי, בבקשה. סוף סוף אנחנו נותנים חדר אטרפה במתחם 2, אנחנו נספק חשמל למתחם 2, לחדר כבר מונח. חברת חשמל מבקשים לחקור לסופה של מטר מרבע, שטח לסופה של מטר מרבע מהמועצה, אז בבקשה לאשר. נא לאשר. פה אחד. שיווק. في جنون حواليه חבר'ה, בוא. طيب مفلح, תסלם كتير. אישור פתיחת טב"ר, שיקום, כבישים, תשתיות, מדרכות ומערכת תיעול בעלות של 336,680 שקל חדש. מימון מלא, משרד הפנים. כן, חאתם. يعني الله يكثر مصور الدين وفر علينا وعطانا 300,000 شكل 300,000 شكل نكمل اشكال وتم قسم في جات من عند المقبره ده شارع بنوع حبيبي كان جنا كده شارع كبير محفر ضمان كرسوف ازفت لحد وين؟ لحد خدت لي يسكي كنا 100,000 شكل يعني لجات 120 شكل يعني شليش شليش بالبرايد ماشي كذا وفي نوع تحتيه سجل كريم كمان شارع جاهز يكون تحتيه سجل كريم من الكراج ولو شو سياج كريم بيت افراح تخيل الكراج لبيت الافراح وين يعقوب؟
شارع محمد سعد. محمد سعد. هذيك المنطقة. سعد دفكة وضعه منيح. ولكن دفكة هي تتبعها وخسرناها. في غاد بور ايش واحد الإدارة شافت إنه جريتها أخر כבר הודיע לנו בתתבע. חברים, אני מזכיר שישנו לראש המועצה שהוא יכול לקחת חלק מהכסף ולהשקיע אותו במקומות אחרים אם צריך. אז משקיעים מה שצריך. לא, האישור הוא אישור כללי. לא. כן, אני שאלתי, אני אומר לכם, אפשר לבדוק את זה. אם זה אישור כללי זה תקלה. לא יודע, זה אישור כללי. לא ככה הוצג. לאחרונה יש בעיה. זה מה ששאלתי ויש אישור כזה. זה לא ככה. אז אפשר לדבר על זה אחר כך. אפשר לדבר, אם זה לא חוקי הוא לא יעשה את זה. שנייה, שייח פאיז. שווי, מעלש, לנו, סליחה הדי. אתם בחלק הוני בוויכוח אחר שלא קשור, וזה לא, זה חשוב. אבל שכולם ישמעו ויקשיבו כדי שנוכל להבין מה הבעיה. אין בעיה, בזמנו אז מחמוד ביקש שנאשר לו סמכות להעביר כסף מטבר ספציפי, לא באופן כללי וגורף. ואם זה נעשה באופן כללי וגורף, זה לא מקובל. אז ג'יהאן, את יכולה להתייחס? למה להתייחס? מה שאני הבנתי, שבזמנו, מה שאמרנו, בזמנו, יש טברים מסוימים שאנחנו מקבלים סכום מסוים של כסף, ואנחנו מאשרים פה ביחד כביש מסוים. לפעמים לא צריך לתקן את כל הכביש. בסדר? נניח קיבלנו 100,000 שקל, חאתם משקיע שם 50,000, נשאר 50. אז השארנו לראש המועצה, לפי שיקול דעתו, יוכל לקחת את 50 האלה, להשקיע אותם בכביש אחר שהוא פחות טוב. למה פיש ייעוד ספציפי? מה הבעיה נאמר? טבר זה ייעוד ספציפי. לא כולם. לפעמים יש לך יתרות שאפשר... לא, זה כסף, לא קשור. זה ייעוד, אבל זה שיקול דעת גם, של מחלקת הנדסה. לא, אין שיקול דעת. אני זוכר שהיה סעיף כזה שחאתם העלה בזמנו, אבל מה לא, בדיוק... את זה השארנו, כן, אבל אם לטבר אחד או לכמה... דיברנו וזה היה אפשר. ואם אפשר משהו אחר... אני חושב, כן, אני מציע, שכן לאפשר לעשות את זה גורף, לעשות מחק, תקציב, אני לא... ברשותך אין בעיה. אין בעיה. כי טבר זה לא שאנחנו מכינים תוכנית לשרע בגלל 5 מיליון או 5 מיליון, מקדם על משרד הפנים הוא 116 מיליון. ואגב, הם בגישו, הם קובעים, משרד הפנים קובע, הסכומים, זה סכומים מינוריים, פרטית 1,000 שקל זה כלום. ובכל זאת, השתרנו כלום. אתה מבין? זה לא, אנחנו תכננו שרע או זה מה שצריך בספר השרע. אין בעיה. אגב, אנחנו יכולים לחוד פרטית 1,000 שקל, אנחנו לא מבקש סכומים. אין בעיה. ולכן, כדי לא להטריד אתכם, אני מבקש להיזהו או ל-50,000 או ל-100,000 או משהו. אני רוצה שיטרידו. בסדר. זכותך מלאה. לא, אני לא חושב שגם זה נכון. אם אנחנו נהיה חותמת גומי, ואז לאשר פעם אחת והוא יעשה מה שהוא רוצה, או אתה תעשה, מי שאחראי, אז למה אנחנו פה? אין בעיה. מה אתם צריכים אותנו? אני אומר, זכותך מלאה. אז תפסיר הצבעה. ברור, אני אומר דעתי. לא, אני אומר, אין בעיה, נדבר על... חבר'ה, אין בעיה, נדבר על זה בישיבה הבאה כשבו מחמוד יהיה פה, אבל... לטבר הזה, אני מבין שאין בעיה, כי גם ככה כל הכסף ייגמר שם, בכביש הזה אפילו לא יסתיים. פה אנחנו כן... אין הצבעה על לתת סמכות, הצבעה על הטבר. נכון, על הטבר ברור. אז יאללה חבר'ה, אז בואו קודם כל נאשר את הטבר. פה אחד. בסדר, על הסמכות אחר כך נדבר על זה. אני בינתיים אבדוק איך נוסח שם. כן, אישור טבר. لا מנהל התכנון יש העצמת 80,000 שקל. ל5 שנים. ל5 שנים. טוב, כן. 80,000 שקל כל שנים 176,000 שקל זה כלל ארצי, אבל לכל מג'לס ביתן לעבור קבוע קדש, אם נתנו 120,000 שקל בסני כפול 5, זה 120,000 שקל, זה לקחת מהנדס או הנדסאי ברני שיבוא לעזור לנו להכנת תוכניות למתאר. אבל אנחנו בס... אני אשלים את התמונה. זה לא עובדים... לא עובד מועצה, זה חיצוני. זה מהנדס חיצוני שבא... שנייה, אני אסביר כדי שהתמונה תהיה ברורה, חברים. קודם כל, אנחנו לא משלמים כלום. זה מנהל התכנון. 2, הייתה התלבטות אצלנו כשישבנו עם מנהל התכנון, האם באמת לקחת אותו כעובד בתוך המועצה שיהיה יחסי עובד מעביד,
או ממיקור חוץ כאילו שאנחנו מביאים אותו. בסוף החלטנו כמועצה, לא, אנחנו לא רוצים שמישהו יהיה ואחרי 5 שנים נתחיל לשלם לו כסף ושיהיה לנו מישהו שאנחנו לא יודעים, גם אנחנו לא יודעים מה אנחנו מקבלים. יכול להיות שאתה מקבל מהנדס או הנדסי עילוי, ויכול להיות שאתה תקבל כלום. ולכן אנחנו הלכנו על מיקור חוץ. זה אחד. 2, יצאתי במכרז. אני פרסמתי מכרז. ובשני לרביעי, זאת אומרת יום חמישי שעבר, הייתי צריך כבר לקבל אנשים שמציעים את עצמם, אף אחד לא הגיש. אז זו הזדמנות כנראה, לא כנראה, אני לפי החוק חייב להאריך את זה. אז אם יש למישהו, תכנסו לאתר המועצה, זה מכרז שמופיע שם, פרויקטור של מחלקת ההנדסה, תדרבנו אנשים שיביאו בשמחה רבה. שנייה, השאלה, הוא עוזר בתכנון או פיקוח? על העבודות שמתבצעות. הוא עוזר במחלקת ההנדסה. לא, אני אגיד, ואנה מבין עם עומס לעבודה נמצא אצלך בצל מופלח, אבל לצערי, רואים שאין פיקוח. הקבלנים עושים מה שעולה על רוחם, או בלי פיקוח, אני מבין מאיפה זה נובע, לא שאנה בא להגיד, תשמע, שני יש לך את זה של המכרז פה? האם אתה אומר, ואני רוצה לשמוע את זה, אינו מביאים את זה לפיקוח נטו, כי... זה לא בשביל פיקוח, הוא בא לעזור בתוכניות למתאר באופן כללי. מנהל התכנון לא מתעסק בס אתה מסכים אינו תוכניות למתאר, הרי יש לך מתכננים, שאם תלוחש אותם ומשלם להם כסף. מישהו שיעזור להתקדם או סבא מדורי גיהנום, הרי לא תקועים בגלל קדיית ניצול מקרקעין, זה אחד הדברים המדהימים. ינוח ג'ת תחום מתאר, תבע 1800 דונם, כאשר האוכלוסייה היא 7,200, כלפי דולי פרוגרמטית, כלפי דולי, כל נפש חיה في ינוח ג'ת יכול להיות 370 מטר. ולכן מנחת פרוגרמה לא מגיע לך להגדיל ליישוב. זה אחד. 2, לפי אחוזי בנייה, על חסב נתונים מתאר, מותר לך לבנות 100%, שזה 2,800,000 מטר בנוי לפי ינוח ג'ת. احنا מחייבים في الأرنونة بكوش 180,000 متر. ולכן מנחת פרוגרמטית אין אקספר של 2 מיליון מטר עמר. ואת זה אתה צריך להתמודד. עכשיו לך תסביר את הדברים האלה לבני אדם לפי שנועד לעמר וגם עלינו. ולכן היי דברים זה סבע ממדורי גיהנום. הצלחת שטח מן הון להון זה סבע מדורי גיהנום. אתה צריך להתעסק עם כל העולם ואשתו ולשכנע את כל מוסדות התכנון, ויושב לך פקיד הייטקיסט פרחוץ, ברגע שהוא פותח גובמר ובשוף ינוח ג'ת מביא זתום בין לביות, הוא אומר, מה, הם תועשים ב1,000 מחבורה. ולכן, קטע... הוא לא מבין אינו... לא אוכלות הזתונה. לא, בס הוא לא מבין אינו אין שום ספציפי. לא, בלה. בס שנייה. חתם, חלי. יש שיפועים, ואנחנו יודעים שאנחנו עשינו על הג'בל, אבל במהות חמישוי. אנחנו עשינו על הג'בל לפי שיפועים. בוא אדם. ואנחנו יודעים, לפי 3-4 משפחות מחזיקים 50% מנכסים ינוח ג'ת, זה לא מעניין אותם. עכשיו אנחנו אחת כזאת הבאסים כנו יכול מחדש בביעה. אבל לא נאסם בביעה על השמאל וימין. על השמאל וימין في بيع. يعني זה שאמרנו, إنه القرقع לא סחירה في المגזר הדרוזי, תושבים טוב, תפכו לנו על הפנים. ובסיר, העסקאות תקריבן ממוצע עסקה בחודש, في ינוח ג'ת. بس ترتين لي نوصيف ماشو بو ادم مشاني على اللي حكاه ثائر. الكل كوري כשהוצאנו אותו ישבנו אנו ויאק וחשבנו על דברים אחרים, לאנו אוקיי, قلنا يمكن אין לו ואז נדמה לי באחד הסעיפים שם אמרנו שהוא כפוף, לא רק שהוא כפוף אליו, אלא מקבל את ההנחיות ואת המשימות ממנהל או ממהנדס התשתיות של המועצה. זאת אומרת, זה כולל בדיוק. תביא בן אדם וסתם דוגמה, זה מה שרציתי זה לא מה שמפריע לי, מפריע לי שאף אחד לא ניגש. אף אחד לא רוצה. אז זה גם חשבנו על זה. אגב, אני יכול להגיד לכם, הרי ברגע שיש חוזה ואנחנו מעסיקים מישהו, אני בעל הבית שלו, אני יכול להעסיק אותו במה שאני רוצה. אתה מסכים שהונה אין תפק בן אדם פרילנסר? לא, זה לפי חוזה. על פי חוזה. חבר'ה, פייס, נא להצביע בבקשה. בואו נאשר, להצביע. אפילו בישיבה הראשונה של המועצה
אמרתי שאולי יהיה צורך... נכון, באחד הישיבות, צודק, צודק. וזה... טוב, סעיף אחרון, נוהל מחיקת חובות נוהל מחיקת חובות רטרואקטיבי בהמשך לישיבת מלאה מן המניין 10:25. כן, ג'יהאן, תני קצת הסבר לחברים. טוב, אז ככה, נוהל בעצם מחיקת חובות היא החריג, היא לא הכלל. משתי סיבות, הסיבה הראשונה שאנחנו מתעסקים בכספי ציבור, והדבר השני זה עקרון השוויון בין החייבים. יש נוהל קיים בעצם במשרד הפנים שחוזר מנכ"ל 5/12, אני נתתי לך, צירפת אותו, נכון? כן. שבעצם היא לפלטפורמה של הנוהל אנחנו נסמכנו עליו. והנוהל שאנחנו עשינו אותו, אנחנו לא ברינו אותו, yani, כאילו, זה היה מבוסס על הנוהל נפסו של משרד הפנים, שדן בעצם בכמה מקרים מתי ניתן למחוק חוב, למשל, איזה לא ניתן, מיצינו את כל ההליכים ולא הצלחנו, סתם דוגמה, לגבות אותו. מישהו שנפטר למשל ואין לו עיזבון, לא נשאר. התיישנות. אז זה חלק, בנוהל נפס אנחנו הגדרנו מה זה חוב אבוד, שלא ניתן לגבות אותו. גם חילקנו את זה לכמה סעיפים ותתי סעיפים, שעיקרם הם ככה. אחד, מחיקת חוב הוא אבוד, כמו שאמרנו, יש תנאים שהם מצטברים כדי שאנחנו נדון בבקשה של אותו תושב למחוק את החוב הזה, אז צריכים להתקיים כמובן כל התנאים שציינו שם, אני לא אעבור עליהם, בטח כולכם עיינתם ועברתם עליהם. הקטגוריה השנייה היא בעצם מחיקת חוב שאינו אבוד אבל מטעמים אחרים. اللي בעצם, סתם דוגמה, מישהו שהוא היה זכאי לפי מבחן ההכנסה או מישהו שקיבל הכרה שהוא נכה. עכשיו באותה שנת מס, סתם דוגמה, אנחנו לא ידענו שהוא כן נכה, בינתיים הגיש את הבקשה, אבל בדיעבד הוא קיבל אישור רטרואקטיבי שהזכאות שלו מתחילה שנה שעברה, שחלפה. ואז בעצם פותרים אותו או מכילים את הזכאות שלו, תנאי הזכאות שלו על החוב שהיה קיים לפני כן. מבחינה כספית אנחנו לא מחזירים כסף, זה גם ציינו, אלא אנחנו מקזזים קיזוז עתידי, כדי שאנחנו באמת לא נוציא כסף מהקופה ונחזירו את הכסף. והקטגוריה השלישית מדברת על הסכמי פשרה, ככל וקיימת, סתם דוגמה, מחלוקת בין המועצה לבין אותו חייב או אותו תושב, איזו מחלוקת עובדתית, סתם דוגמה, מישהו שאומר שאני שילמתי אבל פשוט מאוד לא מופיע במחשב או במערכת שכן שולם. אז אם הוא יביא הוכחות, אם תהיה למשל תשתית עובדתית שבאמת מלמדת על כך שהוא שילם או שהדברים באים לקראתו, אז אנחנו יכולים להגיע להסכם פשרה. אז כמובן כל הדברים האלה אנחנו צריכים לדון פיהם בבקשה מסוימת. לגורמים מקצועיים זה הגזבר והיועמ"שית במקרה הזה. אז והבקשות למחיקת החובות באה כמובן בפני ועדת מחיקת חובות שהיא מתכנסת כל 3 חודשים סולטן בערך. תלוי כמובן של בקשות, גודל בקשות. כל בקשה שמוגשת כמובן לאחר שהיא מקבלת את החתימות של מורשי החתימה והיועמ"שית, אז היא מוגשת כמובן לאישור סופי של משרד הפנים, שיש לו גם סמכות לאשר או לא לאשר. אז בגדול זה בא לעשות איזון גם בין המועצה ובין החייב. עוד פעם, הנוהל אנחנו לא המצאנו אותו, אנחנו נשענו על הפלטפורמה של חוזר מנכ"ל של משרד הפנים, וקודם איזה שאלות, אז... סעיף 4.1, רטרואקטיבי של מוסד ממלכתי מוסמך. זה ביטוח לאומי, זה מה שאמרתי. אני בא להסביר את זה, במקרה הזה היא דיברה על מחיקת חובות לתושב שקיבל סתם דוגמה, בוא נגיד, נכה צה"ל לפני 3 שנים, לשנים סגורות. היא דיברה על מחיקת חובות. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו אחר, על זיכוי, על תשלומים שהוא שילם. יעני, סתם דוגמה, תושב טוב, בא שילם את כל החוב שלו, עכשיו אין לו חוב בשנה מסוימת, סתם דוגמה ב-22, וב-24 הוא קיבל, בוא נגיד, הכרה מ-22 והלאה. עכשיו, בגלל שהשנה סגורה, 22 ו-23, אני לא יכול לפתוח אותה מחדש, ואני לא יכול להחזיר לו כסף, כי הוא לא חייב בכלל. אני לא יכול לתת לו שום הנחה, אבל הנוהל הזה בא להגיד בוא, אנחנו ניתן לו זיכוי על חשבון ארנונה עתידית. יעני נזכה אותו, ניתן לו כסוג של זיכוי על חשבון ארנונה אחרת. דרך אגב, ההנחות האלה הם על פי חוק לאוכלוסיית, בוא נגיד, תושבים מסוימת.
מה הכוונה? נכה, ביטוח לאומי, משרד ביטחון, כל מיני דברים שהיא מוגדרת מראש בנוהל עצמו. ומי מחליט? זה בסמכות שלי. כן. כמובן אחרי שהוא מביא לי את כל המסמכים על פי הנוהל הרשום במערכת. שנייה. ברשותכם אני אוסיף עוד משהו, אני ארענן את הזיכרון, אנחנו העלינו את הנקודה הזאת בישיבה, מה שציינתי כאן, ובזמנו לא היה ברור, הבאנו את הדוגמה של שוהם נדמה לי, ואז אתם הסמכתם את המועצה לחזור ולבדוק את הנושא ולבדוק ולאשר אנחנו מביאים את זה אחרי שהיועצת המשפטית והגזבר עמלו הרבה באמת ובדקו והגיעו לכלל מסקנה שזה הנוהל המתאים לנו כמועצה, ולכן אנחנו מביאים את זה אליכם, א' לידיעה, אני לא חושב שצריך פה אישור. לא, זה אישור. אוקיי, אישור, אז בסדר, אז אישור. טוב שאמרתי את זה כדי שזה יהיה ברור, וברגע שאתם מאשרים, אתם אישרתם, בסך הכל אתם אישרתם. לגזבר, יש לו את הנתונים, ולפי הנתונים הוא יכול לקבל לפי הקריטריונים שנקבעו בנוהל. ולפי הצגת מסמכים תומכים לזה. אמרתי, לפי קריטריונים ויש גם את בעצם הטפסים או הבקשות לעצמן, יש את צירפתי אותם גם לנוהל, אז... נכון. עוד משהו קטן, זה אם תסתכלו שם, מדובר על 3 שנים אחורה מקסימום. לא יכולים לחזור יותר מ3 שנים, על פי הנוהל עצמו. yani אם מישהו קיבל הנחה היום משנת, לא יודע, 19, אני לא יכול לתת לו מ-19 עד היום. זה הבעיה שלו, הוא לא הגיש בזמן. את הבקשה שלו. טוב משנה, מה שכן, ואני בטוח, איזה דרכך או לא עדיין. לא, זה לא דרכו, יש ועדת מחיקת חובות. לא, זה... יש 4-5 לא, אני במקרה מכיר, ואתה יושב פי על ועדת מחיקת. טוב חבר'ה, לפני שנאשר, רק סחר. כמובן, אני מפרסם. מפרסם לידיעה לתושבים. לא, אני מפרסם באתר המועצה. רק מפרסם באתר בשביל תושבים שידעו. אחרי שיאושר, יפורסם בבקשה תיג'י למעלם בס, תסתכל לפני סיכון. תגידי לי, ג'יהאן, מה זה ועדת מחיקת חובות? לא מכיר ועדה כזאת. מה זה פנימי? כמה כבר פעמיים. احنا نفس البلد הנחת ארנונה? אבל אין ועדה כזאת ברשימת הוועדה. לא, זו ועדה פנימית. יאללה, טוב, עוד שאלות משהו? הצבעה. להצביע בבקשה. נוסיף את בווהיב פה אחד. ווהיב מש בווהיב. אוקיי. טוב, אני נועל את הישיבה. תודה רבה חבר'ה. اللي بدي يحكي يحكي بعدين. חברים, תודה רבה.